מה? כבד נורא, זה אווירון דוד. אנחנו פעם נעשה אווירון אחר, אבל קצת מעץ הרבה יותר קל לבנות אווירון. כמה עולה הייטצים שם בזה? לצריה? אתה רצות שזה יקר יותר, אתה יודע?
תודה חמוד. שים אותה בתיק. בנימין, איפה המקדחה? זהו, אתם בכלל באתם מכיוון אחר לגמרי. עוד יום נסיעה. לא, ושם כבר היינו הרי. איך קראו לזה? איך קוראים לקוף שלך? יואו, יואו, אני מקוטע את כל העסק. איך קוראים לו? איך? איך קוראים לו? הוא לא יעבוד חודש ימים אחרי זה. מה? הוא לא יעבוד חודש ימים. מושבת כללי. מה זה? רק לראות את הפטיש הזה, זה כבר ממש... רק להרים אותו.